מה קורה לכם? אני רוצה לעשות איתכם את האתגר המיוחד. בוא, אני לא מהילדים האלה שצוחקים מהר. בוא נראה. לא הבנתי כלום, באמת. מה מצחיק בזה? School, I like anything. I like my dad, I like my cousins, I like my aunts. What the fuck? לא הבנתי כלום. Let me show you Uranus, okay? בסדר, זה היה דבר נורמלי. אנשים פגרים באמת. יאללה. מה זה ברור מה יקרה, עכשיו הוא יקפוץ אבל איך הסתלת באמת? כמעט צחקתי. יופ. אני כאילו מתאפק לו לצחוק ואני לא יכול, כאילו. לא צוחק מזה. זה לא מצחיק אותי. אני נגד כל הדברים האלה, נגד... טוב, זה קצת מדליק את האמת, לא מצחיק. קודמים היו מצחיקים ובאתי לצחוק. שכחתי להגיד לכם בכלל, כאילו, אני רק אמרתי לכם שאני עושה את האתגר. עכשיו שכחתי להגיד לכם מה יקרה עם זה. כפי שאם אתם יודעים, אתם מכירים את הערוץ Way and Join. אני במקרה באחד הסרטונים, באחד מהלייבים, די נתתי לכם חולשה מה אני הכי שונא. אני הולך לאכול את הדבר שאני הכי שונא. אני אעצור את הסרטון ואני הולך להביא. אוקיי, זה היה מצחיק קצת, אבל... וואו. Is there any spark left after 65 years? I don't think so. לא, הם לא יכולים להצחיק אותי כאילו עם דברים כאלה. מסכנון. לא נראה לי שהיא הולכת לעשות משהו עם הניספיבי. לאחרונה. גם הוא לא כזה מסכן, מה אני הולכת? בום על הראש שלו. נו באמת, כאילו, חברים. איזה בימוי, רק שתדעו. זה כשתהיו נורמלים. עכשיו הוא יפול לתוך לא רציתי שזה יקרה באמת. עכשיו זה ייפגע בו. בום. וואי, זה היה מדהים. יואו! מעלה איזה. מי זאת? אמא. מה זה? לא, רגע, שוב. מסכן. איזה... יואו, אנשים שעשו את החריכה הזאת קורעת. נו כבר. טוב, חזרנו, היה קצת הקלה. זה בטח לא שמתם לב. מה זה בדיוק? אוי, אחי, זאת אמא שלך. לא נכון, יואו, אני צחקתי. בוא נראה, אוקיי, בקיצור, יש לי פעם אחת צחקתי. זה אפילו קצת הטריד אותי, רק שתדעו. בום, איך זה היה ברור. אוקיי, איזה טמבל. אוי, רואה שהוא פרלש מצחיק. שתי צחוקים היה לי. בום. איזה רע, לא. כתוב בסדר? כמובן. את שרירים. גם אתה תחטוף משהו. שרירים הפילו אותך על הראש, יא בן. אף אחד לא... טמבל. The Fitness Gram Pacer test is a וואי, אני נראה לי יודע. פתאום הוא עבד ופתאום האבא. זה היה ברור. לא נכון.
וואי, מסכנים הקטנים. Go ahead and ready. טוב חברים, בוא נראה קטע האחרון ויאללה. אוקיי, זה היה מצחיק. אוקיי חברים, סברתי 3 כאלה. חכו פה, אני מביא מה. אוקיי, חזרתי, הבאתי את הדבר הכי שנוא עליי, אבטיח. לא אוהב פשוט, זה מגיע אותי. שכחתי להגיד לכם שאני מקווה שנהנתם, ותנו סאב ולייק אם נהנתם, ואני מקווה שנהנתי כי יש לי קלקול קיבה.